כי זה זכר. ולכן כל אחד ייתן כמה שהוא רוצה. יש אשכנזים שנהגו לתת מחצית השקל, מחצית המטבע הנהוג באותה מדינה. אז יצא מדינת ישראל מחצית השקל. יש אשכנזים נהגו לתת 3 פעמים מחצית השקל. בגלל שהיו 3 תרומות וכו'. אז זה יוצא 1.5 שקל. אבל מן הדין, אפשר גם לתת 5 אגורות. יש ספרדים שנהגו לתת את הערך של מחצית השקל. מחצית השקל זה 10 גרם כסף. כידוע, פדיון הבן זה 5 שקלים. כלומר, 10 פעמים מחצית השקל, 100 גרם כסף. כמה עולה גרם כסף? המחיר משתנה, עולה עכשיו 2 שקלים. 10 גרם כסף, 20 שקל. אבל לא חייבים. רק צריך לומר זכר למחצית השקל, ולא מחצית השקל. כי מי שאומר מחצית השקל, עכשיו הוא צריך לשמור את זה בצד, עד שיבנה בית המקדש. אבל להלכה לא חוששים, כי בכל הלכות נדרים, הולכים על פי הכוונה של האדם. וברור שהכוונה של האדם אינה שקלים לבית המקדש, אלא לתת לצדקה או למצוות או לחסד או ליישוב הארץ. של הבית. כמה זה משלוח מנות? אין גדר. מנות. מנה חשובה. אתה לא יכול לתת איזה, צריך 2 מנות, כן. סוכריה 1 ובוטן 1. או גרגיר אפונה 1 וגזר 1. אף על פי שיכול להיות מדינה שאנשים מאוד מאוד רעבים, וגם זה עושה להם את היום. הקיצור, זה לפי הנותן ולפי המקבל. אם אתה עשיר, תיתן הרבה. אם אתה עני, תיתן מעט. אם אתה נותן לילד קטן, טוב, לילד בן בר מצווה, זה הוא שמח שאתה נותן לו 1/3 חבילת שוקולד וזה. אם אתה נותן לאדם חשוב, אתה אי אפשר. זה לפי הנותן ולפי המקבל, ואין לזה גדר. זה תבשיל אחד. לא, פה זה תבשיל אחד, אבל אפשר לחוד. תבשיל אחד זה לא טוב. כמה זה משלוח מתנות לאביונים? אין גדר. יש אומרים, שווה פרוטה. כמה זה פרוטה? 1/40 גרם כסף. כמה זה עולה גרם כסף? 2 שקלים. כמה זה 2 שקלים חלקי 40? 5 אגורות. זה 5 אגורות. פרוטה. קצת יותר מסנט וכו'. אבל כמובן, זה מי שאני. יש אומרים שהטעם של מתנות לאביונים, שיוכל לאכול. אפשר לקנות לו, לתת לו כסף, לקנות ארוחה. כמה זה עולה ארוחה? פיתה, פלאפל, סנדוויץ', 15 שקלים. 15 שקלים. כן? דנו בזה. שאם יוצאים חוני, יתן צומחים עוני, אם יש לו בעיות בבטן, לתת לו משהו, לא יכול לאכול, כן יכול לאכול. באופן כללי, בכל השאלות האלה, כיוון שאדם נוהג לתת 40 משלוחי מנות לחצי מדינת ישראל, שייתן משלוח מנות אחד
נורמלי, פשוט, בלי קושיות, בלי פלפולים, והשאר ייתן מה שהוא רוצה. האם אפשר לתת משקה, אי אפשר לתת משקה. מחלוקת, וכן הלאה, הכל מלא מחלוקות. אז תעשה משלוח מנות אחד, חלק, חליק ומחולק, משאר תעשה מה שאתה רוצה. אם הוא לא יכול לאכול בשר, או שהוא חולה, או שהוא משהו, אז זה לא משמח אותו. הקיצור, מתנות לאביונים, אמרנו בסוף, לקנות ארוחה. אבל, אמר הרמב"ם, אם יש לך כסף, תיתן מתנות לאביונים הרבה הרבה, וזה יותר חשוב ממשלוח מנות, יותר חשוב מסעודה. כי אין שמחה בפני הקדוש ברוך הוא, אלא מי שמשמח יתומים ואלמנות. כלומר, מי שמותר, מספיק לתת מתנות לאביונים, מתנות, שתי מתנות, מתנות לאביונים. מתנה אחת לכל אביון, שני אביונים כל אחד מתנה. מתנות לאביונים. שתי מתנות, כל אביון מתנה אחת. אבל אם מישהו כבר רוצה להוסיף, אין צורך לשלוח מנות לכל המדינה. אדם אין לו מה לעשות עם כל זה. מה הוא יאכל? זה לא ייגמר עד פסח, כל הדברים האלה. אז הוא מעביר למישהו אחר. אז הוא שוכח להוריד את הפתק. אז זה עושה בעיות. ולא, אין צורך. אפילו בגמרא כתוב, מחליף את סעודתי. היו תלמידי שבעניים. אני נותן לך את ארוחת צהריים שלי, אתה נותן לארוחת צהריים שלך. גלופס, נגמר, היו עניים. אז לא חייבים לשלוח לכולם. הרב קמינצקי באמריקה היה מפריש, היה משלם ניסים על משלוח מנות. אף על פי שלא חייבים על פי החוק האמריקאי, אבל הוא הבין טוב מאוד שמה שמביאים לו משלוח מנות גבוהים זה מעין משכורת. זה תוספת משכורת. זה בגלל שהוא רב ורוצים לתת לו, יש לפעמים תוספת משכורת, מבין? לא התחכם, שילם מיסים. אבל כתוב בפוסקים שלא חייבים. הוא יחמיר. גם זה חומרה. יש כל מיני חומרות. כן? יש בזה מעלה לתת כמה שיותר? כמה יותר מה? לא, אמרתי, זה מעלה לתת הכי הרבה מתנות לאביונים. ככה כותב הרמב"ם. כי עניים הם צריכים, משלוח מנות הוא לא צריך. גם במשלוח מנות זה מחלוקת, אנחנו לא יודעים מה הטעם. רבי שלמה אלקבץ אומר ככה, זה אומר ככה. יש אומרים זה כדי שיהיה אהבה ואחווה ושלום ורעות. יש אומרים זה כדי שיהיה לו מה לאכול. אולי אין לו מה לאכול, זה מנות, יש לו מה לאכול. יש נפקא מינות לפי שני הטעמים, אבל זה טעמים שלא כתובים. אז יש מקומות שנותנים לבן אדם פתק, אבל הפתק כתוב, תרמתי כסף לארגון הצדקה הזה 20 שקל. וזה מה שהוא נותן לו, זה לזכותך, יפה מאוד. אז הוא יקבל איזה פתק, וגמרנו, אז הוא ייעלב שהוא לא נתן לו. סופר על מי שלמה הכבד שהוא נתן את הספר שלו, כן, זה מחלוקת אם אפשר לתת לו ספר, אבל זה אפשר תוספת, שתי מנות וספר. טוב, כמו שיש מחלוקת אם יוצאים ידי סעודה שלישית בדבר תורה. האם כמה, זה הכל שיעור על כמויות, כמה
צריך להשתכר בפורים. תשובה, לא צריך להשתכר. הרי מה אומר? ישתה יותר מהרגלו וישן. כי אם הוא ישן, הוא לא יודע מה בין ארור המן ואור מרדכי. מה זה יותר מהרגלו? אם רגיל אתה שותה לקידוש שליש כוס יין, חצי כוס. אם אתה לא שותה כלום, עשירית כוס. אם אתה שותה כל יום כוס, כוס וחצי. יותר מהרגלו. וישן. זה לא הרמב״ם. הרמב״ם אומר, ישתה וירדם מתוך השתייה. ואתה שותה, נרדם. לא, הרי מה יותר מכן? שותה, ישן, נגמר. לא, לא חייבים. ויש גם מחלוקת אחרונים. האם עד לא ידע, זה שיעור לפטור או שיעור לחיוב? מה זה שיעור לפטור? אני חייב לשתות, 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 לשתות. אם אני מגיע עד לא ידע, אני מפסיק לשתות. ירדתי עד לא ידע, שותה, שותה. מגיע לא ידע, עוצר. אני חייב לשתות כל היום. זה נקרא שיעור לפטור. שיעור לחיוב, אני חייב להגיע עד לא ידע, שותה, שותה, בקבלנות, גומרים, הולכים, אחר כך אני לא חייב לשתות. השפת אמת פוסק זה שיעור לפטור, שיטה ראשונה, גם הרב קוק. הרב קוק היה שותה כל היום בלי להפסיק. איך היה שותה? מוצץ סוכריית יין. אז כל היום, נונסטופ, הוא שותה. הוא היה מחזיק כוסית קטנה של יין, שותה טיפה, טיפה. לא הגיע לשיעור עד לא ידע, אבל כל היום הוא שתה עוד טיפה, עוד טיפה. הבעיה היא מה שכתוב בביאור הלכה, בשם המאירי, בשם החיי אדם, שאם עקב השתייה הוא עושה עבירות, שלא ישתה. כי לא עושים מצווה, על ידי עבירה. איזה עבירה? שוחר ברכת המזון, שוחר ברכה ראשונה, שוחר אשר יצר, מפיל אורז על הרצפה, אשר יצר, אומר שטויות, אומר שטויות, אומר דברי ביזיונות, על תלמידי חכמים, על סתם אנשים, כל מיני מתפלל, בלי כוונה, מתבזה, מבלבל, מצייר את אשתו, שרואה אותו במצב כזה, אסור לבן אדם לצייר את אשתו. ואחרים, גם אחרים, אבל אשתו. אבל כתוב, נכנס יין, יצא סוד. כן. השאלה, איזה סוד יש באדם בפנים? זאת השאלה, איזה סוד. אז אם יש אדם, הוא שותה, הוא אומר, דברי תורה, נפלאים, דברים גדולים, שישתה. אבל רוב האנשים אומרים שטויות. כי בתוך האישיות עמוק, תמונים יצרים. וכשאדם יש לו שכל, הוא חוסם את היצרים. אבל כשמסתלק השכל, היצרים מתפרצים. כמו שהם מתפרצים בחלום. ובחלום עושה אדם, עושה עבירות ודברים נוראים, אומר, זה אני? לא, זה לא אתה. אבל זה היצר הרע ששוכב בעומק האישיות. האידאל זה לקחת את היצר הרע ולחסל אותו. כן, כן, זה לא מדרגה שלנו. או יותר טוב, לקחת את היצר הרע, להפוך אותו ליצר טוב. זה עוד לא, ודאי לא מדרגה שלנו. אלא המדרגה שלנו זה לקחת היצר הרע, לסגור אותו מאחורי בריח ולא לתת לו לציץ. זה שני מובנים של המילה וכיפר, כבואר בולטריה. יש וכיפר במובן ניקה. הוא מנקה, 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 אין לו יצר הרע. ויש
וכיפר במובן של כפורת. מה זה כפורת? כיסוי. הוא מכסה. כמו שיש ברחוב ביוב שזורם תחת הרחוב, ויש מנול, מיין הול באנגלית, מנול, שסוגר יותר, ואין טיפה אחת של ריח רע שעולה. כי זה מכסה כבד וסגור. לפעמים יש שיטפון, והמנול עולה ברחבת הכותל למקום אחר, זה סירחון נורא. אז אדם זורם באדם ביוב. את הביוב הזה צריך לסגור אותו עם מנול, ששום דבר לא יוצא החוצה מהביוב. שזו, אדם יש לו בריאה חופשית, יש לו שכל, הוא חוסם. כשהוא חולם, הוא לא חוסם. לכן יוצא שצדיק מראים לו חלום רע, אומרת הגמרא, ורשע חלום טוב. כי הצדיק, הוא חוסם את זה, הוא בחלום, זה פורץ. והרשע, הוא חי כמו רשע, חוסם את היצר הטוב, אז הוא פורץ בחלום. או מי שהוא משורר. משורר, הוא לא נותן שיעור משניות או שיעור גמרא וקורא בספר. הוא שופך מה שיש בתוכו. אז המשורר, כתוב בספר אורות, הוא צריך להיות טהור, טהור, טהור. יותר טהור ממי שהוא רם בישיבה. רם בישיבה, יכול להיות שיש לו ביוב. לא, לא בישיבה הזאת, שהוא אחר. יש לו ביוב. הוא חוסם, הוא חוסם. אבל המשורר, הוא שופך נפשו. ואם יש שם ביוב, אז הוא שופך ביוב. זה שערוריה. לכן נפש המשורר צריכה להיות טהורה. כל האומנויות, צריך להיות טהור, מאוד טהור. ספר הכוזרי, יש אצלכם, מה אתם אומרים על מוזיקה? או, מוזיקה זה קדוש, זה בבית המקדש, מוזיקה. אומר המלך הכוזר, לא שמתי לב. שמתי לב שהזמרים הם שפל החברה. אני אומר, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אומר המלך הכוזר. אצלם הכל ירד, אז גם הם ירדו, וזה זמר, זמר, מה, על פי רוב הוא לא מי יודע מה, הוא עושה דברים. זה מה אתה מדמה ללוויים, שהם אנשים עליונים, קדושים, טהורים, ומה ששפך נפשם הוא זך וטהור, מה אתה מדמה? לכן, כיוון שאדם יש המשל גם של הביוב נמצא אצל חז"ל, על מי שמדבר לשון הרע, הוא פותח פתח ביוב באמצע החדר. החדר זה ביוב פורץ, ביוב פורץ. וכן, לא, כיוון שרוב אנשים זורם מהם ביוב, אז לא לשתות בפורים. אז מה יהיה מהמצווה הזאת? אז לא יהיה לו המצווה הזאת. יש מצוות תוכחה, אומר הגר"א בספר אמונה והשגחה. מי שלא יודע להוכיח בדינות, שלא יוכיח. הוא לא יודע, הוא אנוס. לא, בשבילו זה נאמר. ומי שלא יודע להניח תפילין, הוא במדבר, הוא לא יודע מה עושים. אז הוא לא מניח תפילין. מי שלא יש לו גבס, הוא לא מניח תפילין. מי שלא גבס על הלב, הוא לא יודע לדבר בדינות. אז זה לא יוכיח, הוא אנוס. ומי שגר בסיביר בין ארבע מינים, אז אין לו ארבע מינים. ומי שגר בסיביר והוא לא יכול להיות לארץ, אז הוא לא יכול להיות לארץ. אז אדם, הוא לא יכול לקיים את המצווה הזאת, עד לא ידע וכולו, כי הוא יעשה דברים אסורים. אז הוא אנוס, הוא פטור, לא יודע, איך שרוצים. ובוודאי הוא לא... הוא גם יכול ללכת לפי הרמ"א, גם אם הוא ספרדי, יכול ללכת לפי הרמ"א, שותה טיפה יותר מהרגלו. אגב, ליל פורים אין שום עניין לשתות. כתוב ליל פורים, כתוב ארוחה קצת. כלומר, מה שאוכלים פה, עוד איזה משהו. זה ליל פורים. ליל פורים זה לא בליל פורים, פורים זה בפורים. יש אפילו חידוש של השחרתי מי
שקריאת המגילה בלילה היא פחות חשובה מקריאת המגילה ביום. מי כותב את זה? שכחתי. אבל זה חידוש, הדבר הזה. נפקא מינה, חייל בצבא הבריטי, קבל חופש או, אז בבוקר. אבל לגבי הסעודה, הסעודה היא ביום, ולא בלילה. אז נהגו קצת משהו, אבל לא להפריז, ובוודאי לא להשתכר, זה בכלל לא מתחיל בלילה. כן, מה הוא רוצה? כן, ככה רש"י אומר. חייב, הנה יש לבסומי בפוריה, יין. לא מצנבים, ולא בירה, ולא שנפס, ולא קוניאק, ולא וויסקי, ולא וודקה, ולא טקילה, ולא יודע מה. רש"י אומר, יין. אז כמובן, כל דבר שנוי במחלוקת, רש"י אומר יין, כאילו אני לא יודע מה זה לבסומי, אז הוא אומר ביין. אבל אחת רגע יין, אבל לא חייבים לשתות טונות של יין, מה שאמרנו, קצת יין. ולא משקה משקר אחר, וגם לא מצנבים. למה כולם נוהגים להשתכר בערב וגם ביום? למה כולם נוהגים? למה כולם נוהגים? הוא תלמיד ישיבה, הוא לא... אתה יודע מה קורה בעולם הזה? הוא לא נמד בעולם הזה. אתה יודע שיש חוץ לישיבה עוד? היה איזה תלמיד ישיבה. הוא כל החיים למד בישיבה, למד בשקידה. סוף סוף יצא לרחוב. ראה משהו חום עם ארבע דברים וזה זז. הוא אמר, מה זה? אמרו לו פרה. בבא קמא ופרק א' וזה וזה. הוא אף פעם לא ראה פרה. אז הוא אותו דבר, הוא לא... מה למה? כן. זהו, גמרנו כל השאלה. כן. לא, לא כתוב זה הכי טוב, משלוח מנות. זה כתוב שבגמרא היו מחליפי סעודות היו. מחליפים סעודות, כי לא היה להם כלום. הם היו עניים, אז יש לו סעודה, אני נותן לך סעודה שלי, אתה נותן לך סעודה שלך. וגמרנו. אבל לא, אז לא חייבים. מה, ותיתן לו איזה מרק ככה, וזה, ישפך לו על הברכיים. נותנים, כל אחד משהו מכובד. כמו מן, נכון, מן. לצעירים, טעם כזה, לזקנים, טעם כזה, זקן שאין לו שיניים, את תיתן לו, לא יודע מה, בוטנים, את תיתן לו איזה דייסה, לא יודע. מה שמשמח אותו, בין השיטה שזה כדי להרבות אהבה, בין השיטה שיהיה לו מה לאכול, צריך משהו שמשמח אותו, והוא אוכל, וזה טעים לו. כן, כן, אפשר. לא, אפשר. אגב, האם אפשר לתת מתנות לאביונים ומחצית השקל ו ממעשר הכספים? לא. הרי לא נתתי כלום. אלא זה ממילא חובה. אלא אפשר לתת ממעשר הכספים העדפה, תוספת. כלומר, אני חייב משלוח מנות 15 שקל, מנה שעולה 15 שקל, אתן מנה 100 שקל, 85 עזרה. או אני צריך לתת מתנות לאביון... מה זה? מתנות? מתנות לאביונים, 15 שקל, אתן יותר ויחשב. או אני צריך לתת מחצית השקל, חצי שקל, אתן 20 שקל, עכשיו אני אחשב. אז אדם יכול שזה יהיה שניהם, זה כתוב בפירוש. אפשר שניהם, שיהיה גם מחצית השקל וגם מתנות לאביונים. אפשר. כן. מצוות צדקה יותר גדולה לתת אוכל מאשר כסף. למה מתנות לאביונים? אפשר לתת מתנות לאביונים אוכל במקום כסף? מתנות לאביונים. אפשר לתת מתנות לאביונים אוכל. זה יותר טוב? זה תלוי. אם הוא צריך את זה, לפעמים הוא לא צריך, יש לו מה לאכול.
הוא צריך את הכסף לדברים אחרים. אבל מעיקר הדין אפשר לתת לו אוכל. זה תלוי, זה כתוב בסוגיה של רבי שמעון בר יוחאי ואשתו, שהיו נותנים, שמים אוכל לפני הדלת של איזה אני, בסתר וברחו, הוא רצה לדעת מי זה. אז כשהוא שמע ששמים, אז הוא פתח את הדלת, אז הם ברחו, והוא רדף אחריהם, והם בורחים. והיה אחד שגרף את התנור, והיו גחלים, הם הלכו על הגחלים. והוא נשרף ברגליים ואשתו לא. אומרת הגמרא, למה? כי הוא נותן כסף והיא נותנת מוכן. שאני לא צריך לטרוח ולבשל וכו'. אז יש לה מצווה יותר גדולה, ולכן היא לא נשרפה. ולמה בכלל הוא נשרף? כתוב, ייכנס אדם כרשן האש ולא ילבין פני חברו ברבים. אבל שזה חומרה, הוא לא מלבין, זה החברו רוצה לדעת מי זה, אז יהיה לו אלבון. אז יש צד שיותר טוב אם זה מוכן. ככה הוא לא תורח, מוכן ולא צריך ללכת ולקנות ולבשל. אבל יש גם צד הפוך, הוא לא צריך אוכל. הוא רוצה כסף לקנות תרופות, לקנות שנים חשמל. יש שלא מדקדקים במאות פורים, נכון גם היום, כשיש הרבה רמאים? לא מדקדקים במאות פורים, כל מי שפושט יד נותנים לו. אבל לא מדקדקים לדעת אם הוא אביון. אביון זה באמת מי שזה יותר מעני. אביון לשון תאב, אין לו, אין לו, אין לו. אבל בימינו שיש כל כך הרבה רמאים, תן לו אגורה. לא אגורה, 5 אגורות. הרי מן הדין מספיק 5 אגורות, אמרנו. תן לו 5 אגורות. אם הוא אומר תודה רבה, תן לו עוד. אם הוא זורק לך בפרצוף, אז הוא לא אני. אבל עכשיו כולם שמעו ו... יגידו את זה. לא, בכלל לא צריך, אבל אתה סתם יכול לעשות חסד לילדים. לומר זה לא מתנות לביונים, אתה רוצה שוקולד, אני נהדר לשוקולד. אומרים שאם אתה מתחתן עם אישה שכל אדם שהוא פושט את ידו בשביל את ידו ומבקש צדקה, צריך, יש חיוב להביא לו. כן. זה נכון. זו אותה שאלה ששאלו קודם. אז הוא אמר, אבל יש כל כך הרבה רמאים. אז אתה תהיה צד, תן לו 5 אגורות. וככה, תראה אם יזרוק לך בפנים. עוד פעם? מתי ברכת המזון? לפי שיטת הרמב״ם, ששותים ונרדמים. הוא שותה, וכשהוא מרגיש שהולך לרדם בברכת המזון. אבל אגב, זה לא רק שאלה לפורים. כל ליל שבת, הרבה אנשים נרדמים בסעודה. אז לכן, כשאדם מרגיש שהולך לרדם, שיגיד ברכת המזון. לא, לא. מתנות לאביונים, משלוח מנות ומתנות לאביונים, זה אדם מהעיר הזאת לאדם מהעיר הזאת. לא אדם ירזו לירזו. צריך שהאדם יהיה בחיוב והמקבל יהיה בחיוב. ואלה שברמות, שנניח הולגים ביהודה לב, אבל הם באים בתדבר לקחת, זה נקרא אותו או לא? זה מה הייתה השאלה על הרמות? האם זה חלק מירושלים או לא? הרב של רמות אמר שזה חלק מירושלים. הרב של ירושלים אמר שלא. עכשיו השאלה מי פוסק ברמות? הרב של רמות או הרב של ירושלים? אם זה הרב של ירושלים,
אז הוא פסק שזה לא חלק מירושלים. אם כן, הרב שפוסק זה הרב של רמות. אבל הרב של רמות פסק שזה חלק מירושלים. אז מי שפוסק זה הרב של ירושלים. זה של אמיתית. זה מתאים לפורים, אבל זה אמיתי. זה מחלוקת. כן, כן, אני אהיה שכונתך, אני אהיה משפחתך, אני אהיה אשתך. לגבי אדם שנרדם בתעודה, אז הוא נרדם, לפני שהוא היה חולקת המדון, יש לו ידיים שוב עם חוצה, שוב זה יכול, אני לא חשוב. האם זה הסך דעת? שנה קצרה, לא? זה תלוי מה, אם זה קצת, זה זיפה, זה שום דבר. 30 דקות. מה שנקרא, איך? שיטין נשמין. יש שיטה שזה חצי דקה, שלוש דקות, יש שיטה שזה שלוש שעות, שיטת ביניים, חצי שעה. כאילו גם לגבי דן הסעידה? כן, חצי שעה, זה, יותר מזה זה כבר הסך דעת. אבל לא, לא, לא להגזים. פלפי של אל שבת זה קורה. אדם הוא עייף, הוא נרדם על השולחן. אלא אם כן יש ילדים קטנים שאין להם פס נוסף. איך הרמה יכולה להיות כאילו מהרמה של צריך להתבשם עד שאתה לא יודע, כאילו אני פשוט הולך לישון, זה לא מתבצע מהיין. גם כאילו נגיד אדם שיודע שזה מבין אותו, אז אני יודע לצאת לכל שיטות הראשונים ולהגיע לתורה שאני יכול להיות. תראה, הרמב״ם כבר אמר דבר כמעט אותו דבר. זה הפירוש, עד לא ידע. יש כמה פירושים. אז למה לא כתוב בפירוש בגמרא עד שישן? בסדר. לפעמים הגמרא אומרת בלשון מליצה. נכון. הוא לא, הרמ"א, הוא לא, זה, כל מה שהרמ"א אומר זה לא חידושים שלו. הכל זה בנוי על ראשונים. כן, לא. אחרי שכבר הגענו לזה, עוד צד אחד. אבל זה ראשונים, הכל זה ראשונים. כשהרמ"א אומר דבר בשם עצמו, הוא כותב דלת עין, דברי עצמו. זה בראשוני אשכנז. אתה חולק על ראשוני אשכנז? לך, תתגייר לספרדי. חייבים לשם, הרמ"א? כן, קצת. כדי שלא ידע, ברוך... אבל, וגם אם אנחנו פוסקים לפי השיטה שזה שיעור לפטור, אז בכלל זה לא מתחיל. שהם שותים, עוד קצת, עוד טיפה, עוד טיפה. לא חייבים בכלל להגיע לשיעור הזה. וגם אמרנו שמי שיעשה שטויות, אז הוא אנוס. אז הוא לא צריך לישון. אדם שהוא? שהוא? גם אני. הוא יכול לצאת ידי שניהם. כתוב שהוא יכול, אבל... ככה יוצא, אני כבר לא זוכר. האם הוא צריך להרבות או לא להרבות, אבל הוא יאפשר אותו. במילא מרבים. לא שולחים מצומצם. אז הוא יכול לצאת. קיימת בנו. האם אדם שיש לו שתי ראשים, אז זה כבר שמעתם, לא? אפשר לצאת ידי משלח מנות, אדם שיש לו שתי ראשים. כן? זה קיים, זה לצערנו. כן? הרב אמר שצריך שהאביון יהיה גם, שיהיה גם מוקף. כן. אז אי אפשר לתת לשום ארגון שמבקש לתת לאביונים? לא, צריך לתת, אפשר לתת לארגון. והארגון הוא יודע, אז הוא נותן, אם אתה מי"ד, הוא נותן בי"ד, אם אתה מט"ו, הוא נותן בט"ו. אז כמובן, אתה לא צריך לומר לארגון, אני מי"ד, אז לוקח את הכסף שלך ורושם י"ד. זה לא משנה, יש לו כזה, יש לו כזה, הוא לא חייב לתת אותו שטר,
אתה נותן לו, עושה לו עברה, איך שאתה רוצה, והוא נותן. אז הוא נותן ביהוד א', תתו, אז כולם יוצאים מדי חובה. כן, ודאי, הוא נותן י' ד' למיני י' ד', ת' ו' מי ת' ו'. ודאי, הוא יודע. אם י' ד' אני נמצא בתל אביב, או במקום כזה, אני רוצה להגיע לירושלים. מה שקובע זה עלות השחר. אם אתה בעלות השחר של י' ד' בתל אביב, תל אביב. אתה בי' ד', עלות השחר של י' ד' בירושלים, אתה לא תל אביב, וכן הלאה ירושלים. אז יכול להיות אדם יוצא החלפה, אז הוא מפסיד את שני הימים. עלות השחר זה מה שקובע. מתי עלות השחר? חמש? מה? ארבע ורבע. יש שני עלות השחר. עלות השחר 90, עלות השחר 72. אז זה עלות השחר 72. זה לא משנה, אתה יכול לתת מתי שאתה רוצה, הם שליחים. אז הם שליחים, כשהם נותנים, זה חל. טוב. סייה, כן. אם האדם פוסק כמו הרמ"א והרמב"ם, והוא לא מצליח להירדם. אבל אמרנו כבר, שכיוון שאדם הוא משתכר, עושה שטויות, אז הוא אנוס. אז הוא אנוס, אז הוא לא... הוא לא אנוס לשיטת הרמ"א, הוא אנוס לשיטת היצר הרע שלו. מה זה את הרמ"א? הוא אומר שטויות. הוא אומר שטויות על פי הרמ"א, הוא אומר שטויות. הוא אומר שטויות, נו. זה לא אמרתי בשם הרמ"א, זה אמרתי מיד בשם הביאור הלכה, בשם המאירי וחיי אדם. הוא עושה שטויות, אז הוא אנוס. הוא לא צריך כלום, אבל זה לא... לא, לא לזה התכוון, איך אומר המאירי, לא לזה התכוון ריבונו של עולם, שאדם יעשה שטויות. אז הוא שואל למה אנשים עושים שטויות. הם לא שאלו את המאירי, הם פוסקים לבד. טוב, איזה פעם ישבתי פה, ראשי ישיבות תיכוניות, דיברנו. אחד אמר, בפורים, שהתלמידים יישארו בישיבה, במקום ללכת הביתה, ובבית, בבית משתוללים ושטויות, או בישיבה לומדים ורציני. אמר ראש ישיבה אחר, תן להם יום אחד. אמרתי, הוא צודק, תן להם יום אחד, מה אתה רוצה? תן להם, כל השנה תופסים אותו קצר, בקושי מצליחים. אז יום אחד תן לו ללכת ושישתולל, וזה הכתב, מה אתה מחמיר עליו? הלוואי וזה יהיה היום היחיד בשנה שהוא עושה פורים. פלוס שבת הארגון, פלוס חודש הארגון, פלוס, פלוס. אתה לא תיתן לו חודש הארגון, זה אסור על פי החוק, חודש הארגון, כל זה אסור על פי החוק, יהיו מעלה שאילתות. אתה לא תיתן לו חודש הארגון, הוא יעשה לך כל השנה חודש הארגון. אז אין לו חודש הארגון, אז אין לו. מה? למה זה אסור על פי חוק? כי אסור להיעדר בימי לימודים, חוץ מהחופשים שמשרד החינוך מרשה. והרי כשיש שבת הארגון, יש חסידים הראשונים, היו... טוב, הבנתי.